מה קרה? אני עושה כל כך הרבה רעש על הרוקר, מה? מה, אתה חותך? אני צריך לתפול לקדם לחשבון עכשיו? לא, אתה כזה אפס. איך אשתך להחיצה אותך? אתה צריך לקום ולברוח? אין לך ביצים אתה. איך תסחה לאיזה חור באדמה, זה מה שאתה צריך. טוב. ממש מרכז שירות נהיה פה, לא פנוי עכשיו, תסער. אוקיי, פשוט גיליתי משהו שאולי יעניין אותך לגבי החיטוב. מסתבר שהיה לו רומן עם השופטת זוהר זיו, זאת אומרת, זה היה כזה סוד. שכחת את זה? שלא תחזור רק אחת.